איך אומרים, תגיד לי את זה בשתי מילים, אל תקיף לי את הסיפור מלא כולו, לא רוצה, שורה תחתונה, תכלס, תן לי את השתי מילים הסופיות, מכירים את הסיפור הזה? השתי המילים שאני יכול להגיד לכם, זה שמה ישראל. שמה ישראל זה המילים הכי ראשונות, שאנחנו אומרים בעצם כל יום, פעמיים ביום, כל החיים, כל ההיסטוריה, כל הלב של העם היהודי, כל יהודי אומר פעמיים ביום, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. חבר'ה, בואו נעשה היסטוריה. בואו ניקח את המשפט הזה ונגיד אותו פעם אחת בקול גדול, כל עם ישראל ביחד. הפסוק הזה שהפך לסמל העם היהודי, שאמרו אותו לראשונה, אנחנו רואים אותו בפסוק והתחנן, שבושה רבנו לפני שהוא נפרד, אנחנו שומעים את המשפט הזה פעם ראשונה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אבל אומרים שהוא התחיל כבר אצל יעקב אבינו עוד, שהוא ככה, לפני שהוא הלך למות, כל הילדים שלו היו על יד המיטה, ובעצם הוא אמר לכל השבטים, שמע ישראל, ישראל זה יעקב, השם אלוקינו, השם אחד, והדבר הזה מאז ועד היום הולך איתנו עם העם היהודי בלב שלם, כל יהודי אמיתי, בכל מקום, בכל מצב, אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, רבי עקיבא, שעינו את נפשו, אמר, השם אלוקינו, השם אחד, שיהודים במשרפות, במקומות הנוראים, לפני מותם, זעקו, שנייה לפני שהרגו אותם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אפילו עכשיו, לא מזמן, אחרי תבות השנייה, הסרן רועי קליין, לפני שהוא קפץ על הרימון והציל את כולם, הוא אמר, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. אנחנו כאן אומרים את זה בתפילת יום כיפור, ממש בסוף התפילה שסוגר את הנעילה, שבעצם סוגר את יום הכיפור, השם, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. העם היהודי הולך עם השם הזה כבר הרבה הרבה שנים, כל הזמן, ואנחנו רוצים אתכם, כולם ביחד, אומרים את הדבר הזה, ומצטרפים לתפילה הזאת, שידור מיוחד, יום מיוחד, זעקה אחת, שאין יהודי שלא מכיר, ואין יהודי שלא רוצה לצעוק אותה, במיוחד בתקופה הזו. אז תזכרו, אנחנו, עם ישראל, הולכים עכשיו, בקרוב, לצעוק כולנו, לזעוק, ולהגיד, בלי יוצא מן הקל, כולם ביחד, בלב אחד, שמע ישראל, שם אלוקינו, השם אחד.